הלו. הלו. מה נשמע? את כולם פה? אתם רוצים שנחכה עוד קצת? Is there anyone else from the reporters? Yes. בשעה נפצע, בשעה הגענו לקיבוץ? כן, מגיע ל... כאילו, איזה שעה את הקיבוץ לתבוא לצבא? ומתי הגיע לשם? ככה הייתי שבועיים וחצי? יצא מה זה. 10 שניות. אני יכול לשלוח, אין לי שום בעיה. טוב, תודה רבה שהקשבתם ובאתם. האירוע עצמו זה שהיינו בלחימה והמטנק שלנו נשרף. עשו לי חילוץ, המפקד שלי עזר לי והוציא אותי מהטנק ומשך אותי. ואז פינו אותי מרכבי פינוי לאחורה ועד לאמבולנס עד שהגעתי לבית חולים בעצם. הייתי מורדם ומונשם שלושה ימים.